אני מעיין אלמגור, אני מדריכת הנקה. אנחנו נערכות המון לקראת רגע הלידה, עושות הכנה ללידה בקופת חולים, בבית חולים, נערכות לקראת מה שעתיד לקרות במהלך הלידה ולומדות בערך את כל התרחישים האפשריים. אבל מה קורה רגע אחרי הלידה, כשהקטנצ'יק שלנו מגיח לאוויר העולם? אנחנו יודעות שלהעניק זה חשוב, שזה הדבר הכי בריא שיכול להיות לתינוק שלנו. אבל איך עושים את זה נכון? חברות מספרות שלזו לא היה חלב, לזו היו כאבים, וזו פשוט התקשתה כי היא לא ידעה מה לעשות ואיך להחזיק את התינוק. אני מזמינה אותך למפגש הכנה להנקה. במפגש הזה בעצם נפוצץ מיתוסים, נדבר על איך עושים את זה נכון, איך נמנעים מאתגרים ומקשיים בהנקה, איך מזהים סימני רעב, איך מניקים באופן יעיל, ובעצם כל שאלה שעשויה לעניין אותך ולהעסיק אותך רגע אחרי הלידה. את מוזמנת ליצור איתי קשר בעמוד הפייסבוק שלי, מעיין אלמגור, מקף, מדריכת הנקה, או בטלפון 054-80-80-818. אני מאחלת לך שתהיה לך לידה קלה, ואני אשמח לשמוע ממך.